2020 שינה את התמונה מבחינת התפרצות קורונה ולא רק בארץ. בבריטניה ובארצות הברית מסתכלים על אירועי השנה שעברה כגורם מרכזי בעליית התחלואה בנגיף. It was so tragic that on the very day when we celebrate our physical survival, there was danger to our lives and through us to others. כבר שבועות שהרב אפרים מירוויס, הרב הראשי של בריטניה, קורא לעצור את ההתקהלויות בחג בכל דרך שרק אפשר. Let us guarantee that we will be responsible to preserve our lives and the lives of others. Let us not do anything this year on Purim which will produce, God forbid, a chilul Hashem. גם ממשלת בריטניה פרסמה הנחיות לקראת החג, אבל יש כאלה שמרגישים שההנחיות ליהודים לא בדיוק עוזרות לשמור על הקהילה מהדבקה. And you have this code switching that goes on as well, so that those notices will say, only have the Purim soda with your family. Now in my family, בלי עין הרע, I'm not going to tell you how many nieces and nephews I have. We have hundreds of first and second degree relatives who are definitely our family. וכן, הודעות כמו זו הופכות את ההגבלות לכמו פתוחות לפרשנות. You know, we've been through a year of deaths. To leave it to days before Purim for this information to come out and then to see it still fall short of what the rest of the country is being told, it just doesn't feel good. מלבד האזהרות, מתברר שהחג בהגבלות קורונה מביא איתו שאלות הלכתיות חדשות. למשל, האם מותר לקרוא מגילה בזום? מחלוקת, מחלוקת. יש עמים ככה ויש עמים ככה. אבל יש רבנים רציניים, זה אומר בעולם האורתודוקסי, שכן מתירים את זה, או איך שאומרים שאם אין אפשרות אחרת, אפשר לצאת ידי חובה. בבתי הכנסת בפולין יקיימו קריאות מגילה, אבל בנוכחות מצומצמת ואולי אפילו בכמה סבבים. זה, קודם כל, זה, החיוב זה על ושמעתם נפשותיכם. זאת אומרת, זה חיוב גדול לא לסכן את עצמך, להיות חולה. בכמה קהילות בארצות הברית מזמינים למסיבות פורים ומצעדים, תחרויות תחפושות שיערכו הפעם בזום או בשידורים חיים. לא שמענו, כמו בארץ, המלצות לוותר על האלכוהול בחגיגה. The advice that went around here was said, drink at home. כי בכל זאת, אחרי שנה כזאת, גם אם כל אחד יחגוג בביתו, עדיין שיהיה שמח. Purim 2021, it seems the world don't wanna run, it seems the world is upside down, the world we held is coming down.